זה שעזבו אותו ברגע האחרון זה בכלל כבודו. באיזה מקרה לדוגמה יש מקרים כאלה שאומרים לבעיהם, זה שלא הזמן אותך בהתחלה זה כבודך, וזה שהזמן אותך ברגע האחרון זה הכי מכבד אותך? לדוגמה במסיבת הפתעה. למה לא הודעתם לי קודם? אדוני, לא רציתי לקום לכבודך, לא הודענו לך קודם. יפה, זה הבנו, הבנו עכשיו. אבל בוא נניח שהבן אדם לא השתכנע בזה. אז בעצם צריך למצוא תירוץ, למה לא הזמינו אותו קודם? אני צריך למצוא תירוץ שזה שלא הזמינו אותו קודם, זה לא בגלל חוסר כבוד, אלא מסיבות אחרות, או בגלל שהיה ברור שהזמינו אותו. אמר, הייתי בטוח שהזמינו אותך, רק פתאום גיליתי שלא הזמינו אותך. כאילו כל כך היה מחויב שיזמינו אותך, שבכלל לא הייתי בידי, הייתי בטוח, אמרתי למישהו להזמין אותך, והייתי בטוח שהוא הזמין אותך, כי לא חשבתי שלא הזמינו אותך. ופתאום ברגע האחרון גיליתי שלא הזמינו אותך. אפשרות אחת, אפשרות נוספת, הזמנו אותך, הזמנה לא הגיעה, אבל למה זה תירוץ קלוש? כי אז אתה אומר, ולמה לא בדקת, ולמה לא וידאת? תגיד, התקשרתי, לא ענית, אז למה לא התקשרת עוד פעם? תגיד, למה רק ברגע האחרון? הוא התקשר לוודא שהוא קיבל את ההזמנה. נכון? אני שלחתי שבוע קודם. כאשר לוודא שקיבלת את ההזמנה שלי. בכל מקרה, העניין הוא זה להסתכל מה העובדות ומה הפירושים. זה שאותו אדם לא קיבל את ההזמנה שבוע לפני, זה עובדה. זה שרוצים להזמין אותו כרגע זה עובדה. זה שמודיעים לו ברגע האחרון להגיע זה עובדה. אבל למה לא הזמינו אותו לפני שבוע? האם זה מבטא חוסר כבוד? זה פירוש כבר. ופה צריך להתמקד. תבין, המיקוד של אותו אדם שעכשיו מזמין את ההוא שלא הזמינו אותו, המיקון צריך להיות בסיבות, בפירושים, לא בעובדות. עכשיו, שים לב שגם זה שלא שלחו הזמנה לאותו אדם לפני שבוע או חודש מראש, זה עובדה או פירוש? לכאורה זה עובדה, כעובדתית לא שלחו לה הזמנה. אבל מצד שני, עבור המוזמן זה פירוש, זה לא עובדה. כי זה שהוא לא הוזמן חודש מראש, זה עובדה. אבל זה שלא שלחו לו הזמן החודש מראש, זה פירוש. זה יכול להיות ששלחו לו, וזה לא הגיע. הבנת? כן, אבל במקרה הזה הזמנה אישית. אני אמרתי, אז מה? אני יכול להגיד, שלחת לך הזמנה אישית, לא הגיע כדרך. לא, מה, לא קיבלת את הזמנה טלפונית. הזמנה טלפונית, או שיחה אישית או טלפונית. שיחה ישירה, לא הזמנות במכתבים. זה אירוע כזה ש... אוקיי, בסדר. אבל אף על פי כן יש פה איזה סוג של פרצה. כמו במדינה, אומרים, שלחנו לך, לא קיבלת. למה לא הגיע? לא קיבלת. שבועיים אני מנסה לתפוס אותך, אני מצליח. כן. אפשר להגיד, שלחתי אס-אמס לבוא? לא. איפה אס-אמס? תביא אותה. אני הייתי רוצה שתתן את התשובות בהנחה שלא משנים את העובדות. בסדר, בסדר. אז אמרנו, בעיקר להוציא את זה מהקטע הפרסונלי. זה לא אישי שלא הוזמן את החודש מראש. אז יכול להיות, שכחנו, אבל השאלה היא כמה הוא היה מחויב לאירוע, זאת השאלה. אז השאלה גם כן, האם הוא חלק מהותי באירוע או לא, אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד שיש מישהו שמגיע רק בשביל כבוד, כאורח כבוד. אז אפשר להגיד, תראה, הייתי בטוח שהזמינו אותך, לא הזמינו אותך, אבל אם לדוגמה נגיד, מזמינים מישהו, נגיד שהוא יהיה סנדק, או נגיד הוא צריך להכין איזה, נגיד לקדש את החתן ואת הכלה, או משהו כזה, אז מה הוא יכול להגיד? הייתי בטוח שהזמינו אותך, איך היית בטוח שהזמינו אותי? הרי לא תכננו, לא עשינו חזרות, לא עשינו סימולציה, לא סגרנו שום פרטים, איך היית בטוח שהזמינו אותי? אז זה אכן קצת בעייתי עכשיו. ובוא נניח שמדובר נגיד על חתן וכלה. נניח, ונגיד שהם מזמינים רב, נניח. ונניח שהרב צריך לעשות איתם סימולציה, ונניח שברגע האחרון החליטו להזמין את הרב. נניח. ו... עכשיו, איך יוצאים מזה? אז מה הוא יגיד? הוא יגיד, כן, הייתי בטוח שהזמינו אותך. איך הייתי בטוח שהזמינו אותי? הרי לא דיברנו על הנושאים. אבל מה שהוא יכול להגיד, לזרוק את האחריות על מישהו אחר. להגיד, תדע לך, אני רציתי להזמין אותך מהרגע הראשון, אבל היא לא רצתה, ההורים שלה, הוא לא רצו, ואני נלחמתי בהם בכל כוחי. נלחמתי בהם ו... נלחמתי בהם, ועכשיו הצלחתי לשכנע אותם, ברגע האחרון הצלחתי לשכנע אותם, אני מתנצל, הם אשמים, לא אני אשם, הם אשמים, הבנת? זה גם דרך. לזרוק את האחריות על מישהו אחר ולהגיד, אני בכלל בעדך. לזרוק, זה גם שכל, להגיד, הוא אשם, אני בכלל איתך, בצד שלך, שאני פגוע, אני פגוע איתך, אדוני כבוד הרב, אני מתנצל שלא הזמינו אותך, נגיד. גם כמטאפורה. אני
יש עוד סכנה אבל פה, שמעורבים כל כך הרבה אנשים. אני אסביר קודם שהם אמרו לו שמה שהוא עשה זה לא נכון, צריך להזמין אותם, נגיד לי ממש שהם מעורבים פה עוד 4-5 איש שיכולים... אני לא יודע, זה תלוי בהקשר, אני לא יודע, תלוי בהקשר, תלוי בסדר. עוד פעם, תלוי, אם יש עדים שהוא תועד בווידאו שאמר, הבן אדם הזה אני שונא אותו, לא רוצה להזמין אותו, ועכשיו מתקשר להזמין אותו. זה בעיה, נכון, תלוי מה, מה תועד, מה הראיות, תלוי, תלוי בהקשר. ולפעמים אתה יכול להגיד לו, תקשיב, גם עכשיו אני לא רוצה להזמין אותך, אל תיפגע. לא, לא סתם, אפשר לעשות את זה, אבל בוא נלך עכשיו הפוך על הפוך, אם נגיד, אתה אומר לו, תקשיב, נגיד, אומרים לו, תקשיב, אני, תקשיב, תראה, שלום זה וזה, תראה, אני רוצה להזמין אותך לאירוע זה וזה, ואגיד, למה לא הזמנת אותי עד עכשיו? הוא אומר לו, אתה רוצה את האמת? מבחינתי, אני חושב שאתה בכלל לא צריך להגיע, לא בקטרה. לא בקטרה. לא להטריח. לא, לא בקטרה, אני בכלל לא רציתי להטריח אותך, אני בכלל חשבתי שיש לך דברים יותר עסוקים, הייתי בטוח שאתה עסוק, אני חושב שאתה לא יכול, אבל הם מבקשים שתבוא. אז אתה יכול לבוא בשבילם. ואז אתה כאילו אומר לו, אתה כאילו מזדה.